כל העולם מחפש אחריו, והוא ניתק את עצמו. מעיתונאים, גם מחברי המפלגה, חיליק בר שוהה בסין. שלום חיליק, מה שלומך? שלומי מצוין, חוץ מזה שלא ניתקתי את עצמי לא מאנשי מפלגה, לא מיושב ראש המפלגה, ונכון, לא עניתי כשלא היה לי מה לענות לעיתונאים, והנה אני עונה לך דווקא בגלל שאני מכבד את זה שלא היית חלק מאיזשהו מסע כנגדי, מבלי שאנשים יודעים את העובדות לצערי, ואני שמח לדבר איתך. אז מה העובדות, חיליק בר? כמה דברים בסיסיים. אחד, למרות כל מה שנאמר, למרות כל השקרים, הייתי מקוזז ועודני מקוזז על הנסיעה הזאת עם חבר הכנסת וקנין לשס, שוב פעם קיזוז שדווח להנהלת הסיעה לפני שלושה שבועות, ואושר לפי כל הנהלים. זאת האמת, וכל מי שצעק אחרת פשוט שיקר, וזה לא משנה אם הוא צעק את זה יותר חזק. עכשיו אני אגיד לך עוד משהו, למרות הקיזוז הזה, משך כל הימים האחרונים ומספר פעמים ביום, הייתי בקשר רציף מאוד, מסין, עם שלושה אנשים בעיקר, יו"ר המפלגה שלי אבי גבאי, יושב ראש הקואליציה דוד אמסלם, וחבר הכנסת איציק וקנין שאיתו אני מקוזז, אדם נהדר והוגן אגב. הסיכום שלנו היה שאם החוק יעלה, למרות הקיזוז, חק וקנין ואני נקצר את הנסיעה ונחזור ארצה להצביע, אני נגד, הוא בעד. רגע, הוא איתך שם וקנין? לא, הוא בארצות הברית. אז שניכם במקביל ובנפרד תחזרו ארצה. זה מה שסוכם, ואגב, הקיזוז הזה אושר לפני שלושה שבועות כבר, אבל סיכמנו שאם תהיה הצבעה, אנחנו נחזור שנינו. אבל מעבר לכך, סיכמתי עם יו"ר המפלגה והבטחתי לו, גם בהמשך לבקשתו וגם כי אני רוצה להפיל את החוק הזה, שאם החוק יעלה, אני בכל מקרה אגיע להצביע נגדו, נקודה. ואני כבר קראתי למערכים שלי בסין על האפשרות לקיצור הביקור שלי בשל הנסיבות האלה. אגב, אני רוצה להגיד לך עוד משהו. יו"ר המפלגה שלי דווח כבר ביום ראשון, בעשר בבוקר, אחרי שאני שוחחתי עם אנשים בקואליציה וגם עם וקנין, שהחוק הזה, הסיכויים שלו לעלות הם קלושים עד אפסיים. אבל עדיין הכנתי את החזרה שלי היום לארץ. המשכתי להיות בקשר עם אבי, עם גבאי ואמסלם, עד ממש רגעים אלו לפני שאני מדבר איתך. ומשהבנתי שהחוק סופית לא יעלה להצבעה, הודעתי למערכים שלי ממש לפני דקות אחדות שאני אשאר ליומיים האחרונים של הביקור, כי אתה צריך להבין שביקור כלשהו בסין, בכלל, אבל בטח אצל הסינים הוא לא עניין של מה בכך. אבל למה הביקור הזה כל כך חשוב? בוא תסביר לי. רק אם אין ברירה. אז אני אומר לך, ביקור שלי לפחות אצל הסינים כיור אגודת ידידות, זה דבר שלא קרה אף פעם, תכננו אותו חודשים, הוא היה ביקור חשוב, ועדיין הייתי מבטל אותו אם לא הייתה ברירה. אבל כשיש ברירה, להם שם, לכל אלה שמבקרים אותי על הנסיעה הזאת לחול, אין אחריות מול הסינים והביקור הזה וההשקעה שלהם ושלי. לי יש אחריות, זה כל ההבדל, וזה למה אני לא... תראה, שני דברים אני רוצה להגיד לך. א', לא בטוח שזה סופי שהחוק לא יעלה. יש עדיין גישושים עם ישראל ביתנו. תרשום לך, תרשום לך. זה סופי, תרשום לך. עכשיו, הזכרת שלושה אנשים שהיית איתם בקשר. יושב ראש קואליציה, יו"ר המפלגה, וחבר הכנסת וקנין, השותף שלך לקיזוז, לא הזכרת שם אחד, את מרכז האופוזיציה בכנסת, יואל חסון, למה? נכון, אני הייתי בקשר עם אבי גבאי, קודם כל כגורם הבכיר, הוא יושב ראש המפלגה, הוא המנהיג שלי ואני מכבד אותו. אני, לנושא הזה ספציפית, מול יואל, לא הייתי בקשר לאחרונה, בגלל התנהגות לא הוגנת שלו כלפיי בסוף השבוע שעבר, זה דבר שהכעיס אותי, הוא הכחיש את הקיזוז שלי, שאושר גם לי וגם לווקנין אגב, על ידי הנהלת הסיעה שלנו ומנהלת הסיעה שלנו. זה נכון שיואל דרש ביום של הטיסה שלי שאני אבטל אותו, אבל אמרתי לו שאני לא אבטל אותו, ואני אחזור עם חלילה, תהיה איזושהי הצבעה. נוראית, ההתייחסות הלא הוגנת הזאת, סוג של סכין בגב שנתן לי כחבר סיעה. אגב, אני לא זוכר דוגמאות כאלה שקרו בשום סיעה אחרת או בשלנו, צר לי על זה. אני מקווה שזה נפילה רגעית של יואל, שהוא בסך הכל איש מוכשר, אבל אני בחרתי בהמשך לחוסר הכבוד שלו אליי בנושא הזה, לא לכבד אותו הפעם עם העדכונים השוצים, למרות שידעתי ואפילו ביקשתי מאבי גבאי שהוא יעדכן. מתי אתה חוזר ארצה, חיליק בר? אני נמצא עכשיו בשדה תעופה, אני לא אחזור ארצה עכשיו, אני אחזור עוד יומיים, אני נשאר אחרי שהבנתי בוודאות רזי, ואני אומר לך בוודאות, מימין ומשמאל, מלמעלה ולמטה, שהחוק הזה לא יעלה לצבעה היום, ואני אומר שאני מדבר איתך בשדה תעופה, כי אני, מה שנקרא, עם המערכים שלי, שאגב היו מאוד נדיבים ומבינים, הייתי עם רגל על טיסה לחזור ארצה, אבל בוודאי שאני אמשיך ואכבד את הלוז עכשיו שאני יודע שלא תהיה הצבעה על החוק הזה. אני חושב שזאת חלק מהחובות של חבר כנסת לקשרים מלאומיים, לעבודה בפרלמנטים, זה
הדברים רואים לגמרי. אני עושה את זה בעבר רבה וגם ימשיך לעשות את זה. חבר הכנסת חיליק בר, המחנה הציוני, תודה רבה לך ובוקר טוב. תודה לכם, בוקר טוב.